don't think it holds water. There is no reason to do it. I don't think they'll find anything there. And I don't think it's worth the effort. Don't you want to solve it once and for all? I don't care if it isn't solved. For me, and I don't think for the state of Israel, it doesn't work. נעלה את עצום אוויר משנת 1946. אנחנו רואים את הכפר לפני המלחמה, וכל מה שנשאר מטנטורה זה איזשהו בית אחד בודד שעומד פה על החוף, והסירות. ואם אנחנו עוברים מעצום של 46 לתצום מ-49, אנחנו יכולים לראות שלאחר המלחמה יש לנו פה משהו שנראה כמו סוג של תעלה, תעלה פתוחה. האזור הזה ספציפית עבר איזה סוג של פעולה הנדסית, שבה עשו פה, נקרא לזה, טיפול בפני השטח. זו תעלה פתוחה, מה שאתה רואה? זו תעלה פתוחה. כן, זו תעלה פתוחה. כאילו, יש לך פחות או יותר מיקום מדויק של משהו שאתה חושד, זה משהו שיכול להביל אותך למקם את הכל, למקם את העדויות, למקם את כל הסיפור הזה. אבל יש לי תחושה שאם אתה חושב שאתה תבוא לפה ותחפור ותגלה פה משהו, אז מישהו כבר מזמן יקדים אותך. התעלה הזאת היא תעלה חפורה. אם אתה תסתכל לזה עכשיו בתלת ממד על אותו תא שטח, אתה תבין יותר טוב. אתה רואה את זה כמעט שנה אחרי, אתה מבין? ואז מישהו פה בא ופתח את זה, כאילו, ניקה את השטח. זה לא הכנה ל, אלא יותר כמו ניקוי או שינוי של פני השטח. העלמת ראיות. כזו או אחרת. וההכרה הזאת היא נקודת התחלה. לומר במפורש, ב-48 נעשו עוולות איומות לפלסטינים. גזל ושוד וגירוש וטבח.